ماشي زي ما هي. حبيب ما صار انسان كلمة. شي تكليتين شلو من فوق على ادار على ادار. طبعا اصلا طبعا اصلا تكليتين اخرى. הוא עשה הרבה מה שאמרו לו עשו. הרבה, אה? זה גם כל העולם, עוד עדיין פנים. זה היה תופעה של זמן, לא. אבל אתה יודע שאני יצא אחרי סוף. סוף הזאת, כן. למרות שהרבה אמנים יפה מגיעים. יש מועדון 28. לצערנו. כל המצליחים, כל המחזרים נפטרו בגיל הזה, 27-28. לא הגיעו לגיל ה-30 שלנו. כמעט. גם זוהר גור נכתב לי 32. עד 32 היה, נכון? כן. אבל הוא היה כבר היה נסיעה עד לפני זה. לא. היה ניסיונות התאבדות? לא שלא לא. אצלם בסוף אתה נרצח. זה היה גם נרקומן, היה גם על... תשמע, בגלל איש הלב, יעזור, בוא... נדבר יותר מזה. כנס לחברתו של מים.